ערב טוב, תודה לכל מי שהצטרף אלינו. אני לינור, אני מהדוברות והשיווק של מרכז שניידר לרפואת ילדים. הערב אנחנו נערוך את ההרצאה העשירית והאחרונה שלנו לסדרת ההרצאות של אביב קיץ 2023 של שניידר עד הבית. סדרת ההרצאות המקוונות שלנו, במסגרתה נפגשנו כאן בשבועות האחרונים מדי שבוע ודיברנו בכל פעם על נושא אחר שקשור בבריאות וברפואת ילדים. אני מאוד שמחה לשתף אתכם שבכל ההרצאות שלנו, בכל הרצאה השתתפו מאות הורים מרחבי הארץ והעולם, והפידבקים שקיבלנו גם על המיזם עצמו וגם על כל הרצאה בנפרד היו חיוביים מאוד ברוב מוחלט של המקרים. זה כמובן משמח אותנו מאוד, ואנחנו כבר עובדות על הכנת הסדרה הבאה שתתחיל אחרי החגים. בימים הקרובים אני אעביר בקבוצות הוואטסאפ משוב לקראת ההרצאות הבאות. אני מאוד אשמח לשמוע מכם אילו נושאים מעניינים אתכם ועל מה תרצו שנדבר. אז זה ייקח עוד כמה ימים ואני מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים. בקבוצות הוואטסאפ שלנו אני אעביר הקלטה של ההרצאה הערב, היא תועבר כנראה כבר מחר, ובסיום ההרצאה יועבר משוב על ההרצאה עצמה. אני מאוד אשמח אם תוכלו להקדיש דקה ולומר לנו מה חשבתם על ההרצאה. הפידבקים שלכם מאוד מאוד חשובים לנו. בכלל אני ממליצה להישאר בקבוצות הוואטסאפ כדי להתעדכן לקראת ההרצאות הבאות שעוד מתוכננות לנו להמשך, וגם על תכנים נוספים שצפויים לעלות כבר בשבועות הקרובים. אז זה לגבי הקבוצות עצמן. ההרצאה הערב תהיה בנושא אסתמה ובעיות נשימה בילדים. אני ממליצה לכולכם להצטרף לקבוצת הפייסבוק שלנו, קחו נשימה. זו קבוצה שלנו, של שניידר, מומחי מכון ריאות בשניידר, נמצאים שם ויוכלו לענות לכם על כל שאלה שתהיה לכם בנושא. ועכשיו אני מאוד מאוד גאה להציג את דוקטור פטריק שטפלר, שהוא רופא בכיר במכון הריאות במרכז שניידר. והוא ידבר איתנו על אסתמה ועל בעיות נשימה בילדים. תתראה אחרי החגים, תהנו. אז שלום וערב טוב, תודה רבה לינור על ההקדמה, ותודה בכלל לכל בנות הדוברות של מרכז שניידר שעשו פה עבודה מצוינת בהכנת הסדרה. שמי פטריק שטפלר, אני רופא בכיר במכון ריאות שניידר, אני מנהל את השירות ברוכוסקופיה, ואני גם מנהל רפואי של מרכז החדשנות, ובהמשך ההרצאה אנחנו גם נזכיר כמה עדכונים טכנולוגיים בהם אנחנו עושים שימוש ברפואת ריאות ילדים. אז בואו, על מה אנחנו נדבר היום? הדבר הראשון שאני ארצה להציג לכם זה בעצם ההגדרה של הילד הבריא. מתי ילד בעצם מותר לו להשתעל ומותר לו להיות מנוזל ומותר לו להיות חולה מבלי שנצטרך לדאוג יותר מדי. נושא השני הוא רעשים נשימתיים למיניהם, שהטיב הרעש יכול מאוד לעזור לנו להבין מאיפה הבעיה נובעת ואיך נכון לטפל בה. אחרי זה נדבר על אסתמה, נושא מאוד חם שתמיד מעניין הרבה הורים, וגם על דלקות ריאה חוזרות, וננסה קצת לברר את הביטוי הזה של דלקות ריאה, מה בעצם הכוונה. עישון סביבתי, נושא שבתת הערכה מבחינת החשיבות שלו על גבי הבריאות הנשימתית של הילדים, שאיפה של גופים זרים, מרפאה וירטואלית שאנחנו הקמנו בשניידר לאחרונה, שעושה שימוש בסנסורים ביתיים, ובסוף נשאיר גם זמן לשאלות. אז הנושא הראשון הוא נושא שמאוד מעניין הורים, לרוב הורים בפעם הראשונה, שלא יודעים כל כך להבדיל מתי לדאוג ומתי לא לדאוג. והתופעה הזאת של נזלת שיעול וחום בקרב ילדים קטנים, אני מדבר עכשיו בגדול על הקבוצה של ילדי גן, זה מאוד מאוד שכיח, והרבה פעמים באים אלינו כרופא ילדים או כרופא ריאות ילדים גם, ואנחנו אומרים את האמירה האומללה הזאת שזה רק ויראלי, או שמעתי גם וירוס ויראלי. מה הכוונה בעצם? הכוונה היא לשיעול
לרוב לא מלווה בקשיי נשימה או צפצופים, השיעול הזה יכול להמשיך הרבה זמן. עד 4 שבועות זה עדיין בסדר. הווירוסים יכולים לתקוף ילד קטן בתדירות גבוהה, 6 עד 8 פעמים בשנה, זה עדיין בגדר הנורמה. בעצם כשאני מול הורים של ילד שמופיע עם הרבה שיעולים ואין לו תחלואה נלווית שתכף נדבר עליה, אני לרוב מרגיע את ההורים ואני אומר שלמעשה זה משהו טוב שהילד עובר את המחלות האלה והווירוסים מאמנים את מערכת החיסון והוא יודע להתמודד איתם בצורה מאוד מאוד יפה בלי עזרה. הילדים האלה לרוב לא צריכים בירורים, לא צריכים צילומי חזה, לא צריכים בדיקות דם וגם לא צריכים תרופות למיניהם, שהרבה פעמים האנשים מטפלים ביותר מדי תרופות במצבים הקלים האלה. מתי כן לדאוג? אז ברור שילד שנראה חולה, שלא משתף פעולה, ששוכב בפינה כמו סרטוט, כמו סמרטוט, אז אני צריך להתייחס לזה. והאינסטינקט ההורי בדרך כלל מספיק טוב לזהות את הילד החולה ולהבדיל אותו מהילד הבריא שרק מנוזל ומשתעל. קשיי נשימה, תכף נדבר איך לזהות את זה. חום גבוה שלא יורד בקלות, לא צריך להתאפס על מספר של טמפרטורה, בין אם זה 38.5, 39.2, זה לא כל כך משנה, אבל אם יש חום גבוה שלא יורד בקלות וילד חוזה, ילד חולה מתלונן על כאבים בחזה, או שהשיעול ממושך מעל 4 שבועות ולא נעלם בכלל, אז הילד הזה צריך אולי להדאיג אותי ואני צריך לקחת את הילד הזה לרופא, בטח אם יש בעיות בשינה ובאכילה. איך אני מזהה ילד חולה נשימתית? אז הרבה פעמים אנחנו נתקלים בהורים שמאוד מוטרדים מילד שתוך כדי התקף שיעול לא מצליח לנשום טוב, כי ההתקפים יכולים להיות מאוד מפחידים, כאילו הילד נחנק, ואז ההורה בא ומדווח על קשיי נשימה. אז אנחנו לא מתייחסים לקשיי נשימה שקורים תוך כדי התקף שיעול. אנחנו מתייחסים לקשיי נשימה במהלך נשימה רגועה ושלווה. אם הילד בזמן מנוחה עדיין עובד קשה כדי לנשום, זה הילד שצריך להטריד אותי. אם הילד עם מבט מפוחד, אני רואה שבית החזה והבטן זזים, ויש מה שנקרא רטרקציות, שהאור נמשך בין הצלעות ומעל הצלעות ומתחת, הנשימה המאומצת הזאת, עם נשימות מהירות שטחיות, זאת היא שצריכה לדאיג אותי. ובמצבים האלה אני צריך לראות רופא. בואו נדבר קצת על רעשים נשימתיים. ופה, אם אתם מצליחים, אני לא יודע אם הרזולוציה מספיק טובה, אבל תנסו אולי לצלם את המסך, ויש פה QR קודים, שאם תיכנסו לאתר הזה, כל קוד הוא משמיע לכם את הרעש הרלוונטי שאני אתעכב עליהם. אז זה מתחיל בסטרידור, שהוא רעש שנוצר באזור של הכניסה לקנה, מה שנקרא הלארינקס, בדרך כלל מצבים זיהומיים שתכף נרחיב עליהם. וויזינג זה צפצופים שמאוד שכיח במחלת אסתמה, גם דברים אחרים. קרקלס זה קרפיטציות ששומעים לפעמים במצבים של דלקות ריאה. רונקה זה חרחורים, מה שנקרא ממקור עליון. הרעש הזה הוא בדרך כלל גס יותר, והוא נשמע כשהפרשות זזות בדרכי אוויר גדולות. זה יכול לגרום לרעשים כאלה שהם בדרך כלל פחות מסוכנים, אבל יכולים להיות מאוד מרשימים. אז למה זה חשוב? כי כשאנחנו רואים ילדים במרפאת ריאות שלנו, אנחנו לא תמיד יודעים מה עבר עליהם, וההורים מדווחים על כל מיני מצבים שהילד השתעל, ואז משתמשים בביטויים כמו צפצופים, אבל לא תמיד הכוונה היא לאותו הדבר. אז לכן זה חשוב קצת להבדיל, וכשאתם הולכים לרופא המטפל, אם ילד חולה, אז תשאלו, איזה רעש שמעת? ושתדעו לדווח
על האפיזודה הזאת לרופא ריאות אחרי זה, וזה יעזור לנו קצת להבין מאיפה באה התחלואה. אז ניכנס טיפה לעומק לגבי כל מצב ומצב. אז הדבר הראשון שנדבר עליו זה סטרידור. סטרידור עם רייש, לא סטרידור. אוקיי? הדבר הזה, קודם כל, סטרידור זה רעש, סטרידור זה לא מחלה. סטרידור זה רעש, אני אנסה אולי להשמיע אותו, זה רעש שכשלוקחים נשימה, האוויר עובר דרך היצירות הזאת שאתם רואים פה בצד שמאל, בקנה, והזרימה הטורבולנטית של האוויר גורמת לרעש שנשמע משהו כזה. אוקיי, למה זה חשוב? מכיוון שהמחלה הוויראלית הזאת היא גורמת לספקטרום של ביטויים. בצד הקל של הספקטרום יש רק את הילד, בדרך כלל ילדים קטנים, בין 3 חודשים ל-3 שנים, שמופיע עם נזלת ואולי קצת שיעול. כאשר המחלה מתקדמת וגורמת ליצירות קשה יותר, השיעול הזה הופך להיות נבחני, כמו כלב ים כזה, ועדיין, אבל הילד נושם במנוחה בלי מאמץ. כאשר היצירות גוברת, אני פוגש בעצם את הרעש הזה, שהוא נקרא סטרידור, מה שניסיתי להדגים, שהוא שלב אחד יותר מהשיעול הנבחני. בשלב, בצד השני של הספקטרום, בצד הקשה יותר, בעצם מופיעים קשיי הנשימה. למה? כי ככל שהקנה נעצר יותר, אני נושם כאילו דרך קשית, ומאוד מאוד קשה להכניס אוויר. הילד הזה יתחיל להתאמץ, וזה המצב שאני צריך לקחת ברצינות. הטיפול במחלה הזאת הוא שוב בהתאם למצב. משהו קל, מספיק לפתוח את הדלת של המקפיא, ולהוריד קצת את הבצקת בדרכי אוויר, והילד יירגע. כאשר הביטוי הוא חמור יותר, אני צריך כבר להשתמש בתרופות. אני יכול להשתמש בסטרואידים במשאף, באינלציה, אני יכול להשתמש בסטרואידים דרך הפה לפעמים, וכשהמצב הוא קשה יותר, אין מנוס מלקחת את הילד לבית חולים, כי יכול להיות שיזדקק לטיפולים מתקדמים, כמו חמצן ואינלציות עם אדרנלין. בואו נדבר על צפצופים. שצפצופים זה הצליל העיקרי שאנחנו פוגשים באסתמה. אסתמה, כולם שמעו, כולם יודעים, מחלה כרונית מאוד שכיחה, 10% מהאוכלוסייה, 300 מיליונים אנשים בעולם מעורבים, ואפילו בכללית יש לנו 130 אלף ילדים שמאובחנים עם אסתמה בשלב כלשהו של חייהם. אז מה זה בעצם אסתמה? אסתמה היא מחלה של מערכת החיסון, שמערכת החיסון מגיבה בצורה מוגזמת לכל מיני טריגרים. הטריגרים האלה הם משתנים בין האנשים, והם יכולים להיות כל מיני דברים. אני אחלק את זה לקבוצות. יכול להיות אלרגן, זאת אומרת, הגוף שלי מזהה משהו שמפריע לו, ומערכת החיסון מגיבה בצורה מוגזמת שמתבטא בצפצופים ובקשיי נשימה. זה יכול להיות כל מיני אלרגנים נשפים, כמו פולן, קרדית אבק, עצי זית, חתולים, כלבים, מיניתי רק כמה מהם, אבל ברור שיש הרבה אלרגנים. מחלות ויראליות. זה בעצם הטריגר השכיח ביותר בקרב ילדים קטנים. ולכן הביטוי הזה הוא יותר בחורף. מאמץ גופני, ריצה, פעילות גופנית כלשהי, אבל יכול להיות גם דברים פשוטים, כמו צחוק ובכי שיכולים בילדים שדרכי האוויר שלהם רגישות לגרום להתקף או לצפצופים. ברור שאישון סביבתי, ועל זה נרחיב בהמשך. מה המטרה בטיפול בילדים עם אסתמה? אז מצד אחד, אנחנו לא יודעים לחבות את מחלת האסתמה ולהעלים אותה לחלוטין. מה שכן ניתן לעשות, זה להשיג שליטה טובה. להשיג שליטה טובה אפשר להשיג בשתי דרכים. דרך אחד, זה מניעה מחשיפה לטריגרים, מאוד ברור, וכשזה לא מספיק, אני נעזר בטיפול תרופתי, שגם על זה נדבר בהמשך.
זה בעצם שילוב של שני הדברים האלה. אנחנו ברשותכם עכשיו קצת ניכנס למנגנון של מחלת האסתמה, כדי שתוכלו לראות קצת יותר טוב מול העיניים מה קורה בפנים בתוך הגוף של הילד. בצד שמאל יש לכם ציור של סימפון תקין של בן אדם בריא. אתם רואים פה את השריר החלק מסביב, אתם רואים את הרירית מבפנים, זה איבר מחולל כי דרכו עובר אוויר, והמטרה של האוויר זה להגיע לאלוויאולים, שזה כיסא האוויר האלה שאתם רואים בסוף, שהם אלה שעושים את התפקיד של הריאה, שזה חילוף גזים, להכניס חמצן לגוף ולהוציא CO2. כאשר נדבר על הסימפון של ילד אסתמטי, אני עובר רגע לתמונה שבאמצע. התמונה שבאמצע מדגימה משהו דומה, אבל אתם רואים את העיבוי של הסימפון. העיבוי הזה גורם ליצירות קלה כביכול, והשריר עדיין רפוי. כאשר עוברים לתמונה הימנית, זה כבר ילד באמצע התקף. ילד באמצע התקף, יש לו גם את העיבוי של הסימפון, וגם בנוסף לזה, השרירים מקובצים פתאום, והם גורמים ליצירות. כתוצאה מהיצירות, האוויר קלו בתוך האלוויאולים, ולא יכול להשתחרר, ולכן הילד מתאמץ לנשום, כי הנפח הריאתי שזמין לו, הוא פתאום קטן בגלל היצירות של דרכי האוויר. אז שאלה שכיחה שאנחנו מקבלים, זה איך אני יודע שהילד בעצם אסתמטי? כי בילדים קטנים יש לנו קצת קושי לאבחן. הדרך המקובלת לאבחן אסתמה תמיד הייתה דרך תפקודי ריאה. תפקודי ריאה הולכים למעבדה ומתחברים למכשיר כזה שיודע לקלוט את זרימת האוויר שאני מסוגל להפיק, ואחרי זה מתקבלים כל מיני פרמטרים במספרים שיודעים לדווח לי אם מדובר באסתמה או לא, ואז אני יכול לתת מרחיבי סימפונות, והכל טוב ויפה ונמדד. בילדים קטנים, מכיוון שהם לא מסוגלים לשתף פעולה עם הפעולה הזאת, אני צריך להיעזר בכל מיני אינדיקציות נוספות. לכן אנשים לא כל כך מרגישים בנוח לקרוא לילד קטן אסתמטי, ומשתמשים בכל מיני ביטויים אחרים, כמו ברונכית ספסטית, דרכי אוויר היפראקטיביות, אסתמה של גיל הרך, כדי לא יותר מדי להתחייב לכותרת הזאת של אסתמה, שיכולה להיות לפעמים מפחידה. עכשיו, אני עכשיו אתן לכם כמה קריטריונים שאנחנו משתמשים בהם כדי להגיע למסקנה אם לילד כן או לא יש אסתמה. קודם כל, אם יש אירועים חוזרים או דחופים של שיעול, עם דגש על צפצופים וקוצר נשימה. לא שיעול בלבד בדרך כלל. אם התופעה הזאת קורית במספר הקשרים, אם יש דלקת ויראלית שגורמת לצפצופים, אם יש פעילות גופנית שגורמת לצפצופים, אם יש חשיפה לאלרגנים, זאת אומרת כל מיני מגוון של טריגרים שבסופו של דבר גורמים לאותה תוצאה סופית. ילד שמופיע עם תחלואה תדירה, הוא נדרש לפעמים לבדיקות נוספות, והבדיקות האלה נועדות כדי להוריד דברים אחרים מהפרק. הסברים נוספים לתחלואה של הילד. לפעמים אנחנו עושים תבחיני זיעה כדי להוריד מהפרק מחלה שנקראת ציסטיק פיברוזיס. לפעמים אנחנו עושים צילומי חזה כדי להוריד מהפרק דלקות ריאה חוזרות מסיבה מבנית, שמשהו לא תקין במבנה של הריאות. לפעמים אנחנו בודקים את מערכת החיסון. כל מיני בדיקות נוספות כדי להוריד דברים נוספים מהפרק, ובסופו של דבר לחזור להבחנה של אסתמה עם קצת יותר ביטחון. מה שחשוב מאוד באסתמה זה הפיכות. מה זה הפיכות? הפיכות זה ילד שמצפצף או מופיע עם תפקודי ריאה לא תקינים, ואני נותן לו ונטולין, כלומר מרחיבי סימפונות, ואחרי זה, תוך 20 דקות בערך,
אני רואה שהילד משתפר, כלומר דרכי האוויר שלו נפתחות. זה מה שנקרא מחלה בדרכי האוויר שהיא חסימתית והפיכה. זה בעצם ההגדרה של אסתמה. הדבר הנוסף שחשוב לי זה שילד משתפר עם טיפול ספציפי. אם נתתי לילד טיפול נוגד אסתמה והילד משתפר, זה עוד משהו שתומך בהבחנה. גורמי סיכון, ברור שהגנטיקה משחקת פה תפקיד כמו בכל דבר. ואם יש לאמא אסתמה ולאבא אסתמה ולאח אסתמה ולכולם יש אלרגיות ואסתמה של האור וכולי וכולי, אז זה נותן לי תמיכה נוספת להגיע למסקנה שגם לילד ככל הנראה יש אסתמה. אנחנו עכשיו עוברים לטיפולים. ולפני שאני נכנס לפרטי פרטים של איזה טיפולים ולמה ואיך, אני רוצה רגע לקחת צעד אחורה ולדבר על העיקרון שבטיפול באסתמה. אתם רואים פה שקף שנלקח מהנחיות בינלאומיות של ג'ינה. ומה שאתם רואים פה במעגל, זאת ההנחיה הכי חשובה אולי באסתמה, אומרת שאני צריך כל הזמן לעשות ערכה, להתאים את הטיפול, ואחרי זה לעשות ערכה חוזרת. אני לא יכול להשאיר את הילד על אותו טיפול לטווח ארוך, כי אסתמה היא מחלה שבאה בגלים, ואני צריך להתאים את הטיפול, לא לתת יותר מדי ולא פחות מדי. בהקשר הזה אולי אני אספר לכם סיפור שקרה לי היום בבוקר, כשהגיע למרפאה שלי ילדה מתוקה בת 4, שבגיל צעיר הייתה מאוד מאוד חולה, אפילו התאשפזה עם התקפי אסתמה, ונזקקה לטיפולים מאוד אינטנסיביים, לטווח ממושך של זמן. ובאיזשהו שלב הצלחנו להשיג שליטה והשתפרה, אבל המשיכה עם טיפול ממושך במשפים, במשך מניעתי, שזה היה אצלם משף חום לצורך העניין, והיא הייתה יציבה בשנה האחרונה, אבל בשנה הזאת היא לא הגיעה למעקב. זאת אומרת, בכל השנה לא היו לה שיעולים כמעט, לא היו לה צפצופים, לא היו התקפים, היא רצה בלי תלונות, ובדיעבד חבל בעצם שלא הגיעה מוקדם יותר, כי יכול להיות שיכולנו לחסוך לה את הטיפול בסטרואידים הממושך כל כך על ידי רוויזיה תדירה של המצב. ולכן אנחנו ממליצים כל 3-4 חודשים לחזור למעקב, לא רק כשהילד לא בסדר, גם כשהילד כן בסדר. כי אנחנו, כרופאים בכלל, אפשר להגיד, אנחנו תמיד מנסים להשיג את האפקט המקסימלי בטיפול ובמינון המינימלי שמאפשר את זה. עכשיו עוד כמה הערות לגבי השקף הזה, ברשותכם. אז קודם כל יש כמה שינויים. אנחנו דיברנו קצת על המדרגה הזאת, על הצורך לעשות ערכה מחודשת, ופה אתם רואים מדרגה. הטיפול באסתמה הולך לפי חומרה. אם הטיפול פשוט לא עוזר, אני הולך לסטפ 2, לסטפ 3, 4 וגם 5. זאת אומרת, המטרה היא תמיד להשיג שליטה מקסימלית, אבל יכול להיות שבא במחיר, שזה בא במחיר של טיפול יותר אינטנסיבי. כשיש לי אסתמה קלה, וזה גם משהו שנהיה ברור יותר לקהילה שלנו שמטפלים באסתמה בשנים האחרונות. בזמנו היה נהוג לתת רק את המשף הכחול בזמן התקף. עכשיו, אם אני נותן רק את המשף הכחול, רק מרחיבי סימפונות, זה כביכול לתת אקמול לחום. זאת אומרת, אני מטפל בתסמין, אבל אני לא מטפל בגורם העיקרי לבעיה, שזה הדלקת, כמו שראינו בשקפים הקודמים. אז כל פעם שאנחנו מרחיבים את הסימפונות, כדאי מאוד להוסיף גם משאף עם סטרואידים, כדי להוריד את הדלקת בדרכי האוויר, ולאפשר לילד לצאת מהתקף, לא רק לטפל במשהו נקודתי שמרחיב את הסימפונות, ואז בגלל הדלקת הסימפון עוד פעם נסגר.
הצד השני פה שמודגש זה Daily Low Dose Inhaled Corticosteroid, שזה הטיפול הקבוע המניעתי. אנחנו מנסים, כשהדרגה היא לא חמורה, להסתפק בטיפול נקודתי. כלומר, הילד מגיע עם התקף אסתמה, אנחנו מטפלים בהתקף, הילד משתפר, אנחנו מפסיקים את הטיפול. יש ילדים, מצד שני, שההתקפים שהם כל כך ממושכים, או כל כך תדירים, או כל כך קשים, שאין מנוס מנתת טיפול מניעתי. ופה שוב, השפה חשובה, אנחנו צריכים לדבר את אותה השפה, ההורים ואנחנו. מניעתי, כל הכוונה הוא, כל הכוונה של טיפול המניעתי זה למנוע את ההתקף הבא. זאת אומרת, אני מטפל בילד הבריא. זה לא תמיד אינטואיטיבי. לא תמיד קל לי כהורה לתת לילד בריא טיפול. אבל כשזאת המסקנה שאני צריך להוריד את מפלס הדלקת בדרכי האוויר כדי למנוע את ההתקף הבא, אז לפעמים זה הדבר הנכון לעשות. התחלנו לדבר על סטרואידים. אז סטרואידים מילה גסה, ומפחידה, ובשקף המקורי שהכנתי פה, היה ארנולד שוורצנגר, כשהוא היה מיסטר יוניברס, בתחתונים, הדוברות הורידה לי את השקף הזה, כי אמרו שזה לא צנוע, וקיבלתי, אבל אני מאוד מאוד חשוב לי להוריד קצת את הפחד הזה מהסטרואידים. כשאנחנו שומעים סטרואידים, האסוציאציה היא תמיד עם הדבר הכי גרוע, ותמיד שואלים על תופעות לוואי, ולכן הורים נמנעים מלתת את הטיפול שהוכח כהכי יעיל והכי אפקטיבי באסתמה. אז קודם כל צריך לנשום ולא לפחד מלתת סטרואידים. נכון שצריך לתת את זה בצורה נכונה, במינון הנכון, ולהפסיק את זה בזמן הנכון. אבל אם לוקחים את זה בחשבון, אז הטיפול הזה בטיחותי כשהוא ניתן, בטח כשהוא ניתן בשאיפה. עכשיו, יש תופעות לוואי, ואם נדבר רגע על העבודה הכי מצוטטת בעולם של האסתמה בילדים, אז עשו ניסוי בארצות הברית, ניסוי רב מרכזי, שבדק את העניין הזה של חשיפה ממושכת לסטרואידים באינהלציה. מדובר בקורט הזה בארבע שנים, במינונים גבוהים, טיפול יומיומי, ומה שמצאו, זה ירידה בגובה הסופי של סנטימטר פסיק 4 אל מול ילדים שלא קיבלו את הטיפול הזה. זה בעצם הדבר העיקרי, לא משמעותי יותר מדי, ושוב, בהינתן מינונים גבוהים ממושכים. סטרואידים יכולים להשפיע על כל מיני איברים בגוף, יכולים להשפיע על בריאות העצם, יכולים לדכות את האדרנל, שזה איבר שיושב על הכליה ומייצר הורמון שנקרא קורטיזול, והוא גם כן חשוב במצבי סטרס, וזה יכול לגרום לפטרת בפה, שבדרך כלל קל לטפל בו בשטיפת הפה אחרי השימוש. אז לרוב התופעות לוואי לא משמעותיים, זה המסר שאני רוצה להעביר. איך אני מטפל? עכשיו, שאלה מאוד חשובה, כי הרבה פעמים ילדים מקבלים את התרופה הנכונה, אבל לא בצורה הנכונה. ומי שלא מקבל את התרופה בצורה הנכונה, התרופה לא מגיעה למקום היעד שלה ולא משפיעה. עכשיו, אינלציות בעצם זה טיפול של אתמול. לרוב אנחנו לא משתמשים כבר באינלציות, מכמה סיבות. אינלציות זה לוקח יותר זמן, זה מתפזר בכל החדר, הכלב מקבל והסבתא, ולא בטוח כמה הילד מקבל מתוך זה. ילדים צורכים, אין להם סבלנות להישאר במסכה על הפנים, ולכן יש טיפול הרבה יותר נכון ואפקטיבי, קל לשימוש וזול, שנקרא בעצם משפים. אז אני ארצה להדגים לכם פה, הבאתי חבר שעזור לי להדגים את זה, אז הטיפול במשפים ניתן דרך מתווך. המתווך הזה צריך בעצם לשים אותו על הפנים שמכסה את האזור של האף ושל הפה של הילד. מה שחשוב זה קודם כל להוריד את מפלס הלחץ והחרדה של הילד מהדבר הזה.
איך עושים את זה? אז שמים את זה לדובי, נותנים לילד לשחק, לא תוקפים אותו מיד עם הדבר הזה, כי רוצים לתת לו טיפול, אוקיי? אז זה משהו מאוד חשוב, כי אני רוצה שהילד יקבל את הטיפול ולא יסרב לו. עכשיו, אין לי פה משאף, אבל בעצם אני מתחיל בזה שאני מנער את המשאף, מחבר אותו פה לחור, ואז מצמיד את המסכה לפנים של הילד ומשחרר את התרופה. אחרי ששחררתי את התרופה, יש פה שסתום שלפיו, לפי התזוזה שלו, אני לא יודע אם רואים את זה, אפשר לראות שהילד נושם והתרופה נכנסת לריאות שלו. 5 פעמים שהילד נושם מספיק כדי שהשחרור של הלחיצה מגיע לריאות. הרופא יגיד לכם כמה לחיצות, כמה פעמים ביום. אנחנו מתחילים בדרך כלל עם הכחול, אחרי זה הכתום, אחרי כ10 דקות. ומה שחשוב זה לא לשחרר במהלך הטיפול לפני ש5 פעמים הילד נשם את המסכה, כי אם לא, התרופה הולכת לאיבוד. אני ארצה עוד להדגיש משהו נוסף. השימור של המתווך הזה מאוד חשוב. למה? כי אם אני לא שוטף אותו, התרופה נדבקת פה לקיר, וקורה נוצר מצב שהיא נדבקת ולא מגיעה ליעד. לכן אני צריך לפרק את הדבר הזה, לשטוף אותו במים חמים וסבון פעם בשבוע, ולתת לו להתייבש באוויר, לא לנגב אותו מבפנים. כאשר ילד גדל, יש לי שיטה עוד יותר טובה לטפל בו, שזה כל מיני משאפים שהם נקראים breath activated. זאת אומרת, אני מפעיל את המשאף באמצעות השאיפה שלי. אני רגע עבור למשאף הזה שאתם רואים בתמונה, שהוא נקרא MDI, שאותו אני מחבר למתווך. אם אני משפריץ אותו ישירות לפה, טעות מאוד נפוצה, אז מה שקורה זה שרוב התרופה נתקעת לי בלוע ולא מגיעה לריאות. למה? כי הסינכרון צריך להיות ממש מושלם בין הלחיצה לבין השאיפה, דבר שרוב המבוגרים לא מסוגלים לעשות, ובטח לא ילדים קטנים. אז יש לי את הדבר הזה כפתרון, שהוא נקרא טורבו הלר, יש גם דיסק הלר, יש משאפים מסוג דומה ושונה, ואני משחרר בעצם מתאים באמצעות סיבוב של המשאף את המנה, אחרי זה אני מוציא אוויר החוצה ומכניס עם שפתיים אטומות את התרופה פנימה, ובאמצעות השאיפה שלי אני משחרר את התרופה, מחזיק פנימה וסופר עד 5. אני רגע אדגים את זה גם. אוקיי, מעולה. אנחנו ממשיכים. שאלה הבאה, האם אסתמה זו הבחנה שאני תקוע איתה לכל החיים? אז קודם כל, מילת הזרה, אנחנו רק רופאים, אנחנו לא נביאים, וקשה לחזות את הגורל של כל אחד ואחד. אנחנו כן יכולים להתייחס למידע שנאסף על גבי אוכלוסיות גדולות. מנתונים אלה אנחנו יכולים להגיד שבממוצע משהו כמו שליש מבין הילדים ממשיכים להיות אסתמטיים גם בגיל המבוגר, כאשר הרבה פעמים יש הפוגה בגיל ה-latency, בגיל הבית ספר, לפני שנכנסים לגיל ההתבגרות, הרבה פעמים האסתמה נרגעת, אבל יכולה לצוץ עוד פעם בגיל ההתבגרות. מה הקריטריונים שעוזרים לי לתת ערכה טיפה יותר מדויקת לגבי סיכויי ההמשכיות של המחלה? אז זה אלה, אם המחלה מאוד קשה, אם הילד אלרגי להרבה דברים, בין אם זה מזון, בין אם זה אלרגים נשאפים, אם יש אישון בגיל ההתבגרות, שזה תכף נרחיב על זה, ואם יש מחלות אטופיות נוספות. מחלות אטופיות, יש ביטוי שנקרא the allergic march. Allergic march זה בעצם נטייה של הגוף לפתח מחלות מסגנון אסתמה, שבקבוצה הזאת יש גם אסתמה של האור, אלרגיות למזון, קדחת השחת,
נזלת אלרגית, כל מיני דברים כאלה שהולכים ביחד כקבוצה, ואם יש, אם אני מסמן V בעוד כמה מהקטגוריות האלה, אז הסיכוי גבוה יותר שהילד ימשיך עם האסתמה שלו. אבל אפילו אם האסתמה נשארת לגיל המבוגר, לא צריך להתייאש, כי רוב האנשים עם אסתמה מצליחים לאזן את המחלה בצורה טובה ולחיות איתה בצורה מצוינת. עכשיו ניכנס קצת לנושא הזה של מה זה דלקת ריאות ומה זה דלקת סימפונות. עוד נושא שגורם להרבה אי-הבנות בין ההורים לרופאים ובין רופאים שונים גם כן. אז במרפאת הריאות שלי, אני הרבה פעמים רואה ילד שמופנה בגלל דלקות ריאה חוזרות. וכשאני שומע את זה, אני קודם כל נהיה סקפטי. כי אני יודע שרוב הילדים בעצם אין להם דלקות ריאה חוזרות, יש להם דלקות חוזרות בסימפונות. פה בתמונה אתם רואים את החלוקה. יש סימפונות, שזה העץ הזה, העץ הריאתי, שמתפשט לשתי הריאות, ויש מסביב את הרקמה הריאתית. שפה יש חילוף הגזים, מה שהראיתי לכם בציור קודם. הילד עם הדלקת בסימפונות יתייצג בצורה שונה מאשר הילד עם הדלקות ריאה חוזרות. ילד עם הדלקות בסימפונות, הוא יהיה מנוזל, לרוב ייראה טוב יחסית, החום יהיה נמוך, הוא יהיה פעיל, הוא ישתעל, הוא יצפצף, ויהיה לו לפעמים קוצר נשימה, שכל אלה באים מהסימפונות. הרבה פעמים הגורמים למחלות האלה הם ויראליים, וכשזה קורה בתדירות גבוהה, אני צריך לחשוב לכיוון האסתמה. לעומת זאת, מה זה דלקת ריאות חוזרת? בעצם זה משהו די שונה. נכון שדלקת ריאות יכולה להופיע כסיבוך משני לילד עם אסתמה, וזה באמת יכול להיות, אבל התצוגה של הילד עם הדלקת ריאות היא שונה. איך היא שונה? בדרך כלל הילד זרוק וחולה. מצב הכללי שלו ירוד, החום גבוה, ולרוב זה נגרם על ידי חדק, לא על ידי וירוס. מצב שדורש טיפול אנטיביוטי. אוקיי? הטיפולים שונים. למה זה חשוב לנו להבין? כי הטיפולים שונים. דלקת בסימפונות מטופל על ידי משאפים, סטרואידים, מרחיבי סימפונות. דלקת ריאות מטופלת על ידי אנטיביוטיקה, לפעמים כשהיא קשה גם אנטיביוטיקה דרך הווריד. וכשיש דלקות ריאה חוזרות, אז הראש שלי כרופא ריאות הולך לכיוון אחר לחלוטין. כי אני צריך לחשוב האם הדלקת ריאות היא תמיד באותו מקום. יכול להיות שיש בעיה מבנית, יכול להיות שהילד נולד עם ריאה לא תקינה. יכול להיות שיש לו גוף זר שמתיישב באיזשהו מקום, ולכן האזור הזה כל הזמן מזדהם. אז לכן החלוקה הזאת היא חשובה. והנה, לפניכם, שלוש צילומי חזה שקצת מדגישים את מה שניסיתי להסביר. מצד שמאל יש ריאות תקינות. באמצע יש את הלב, בשני הצדדים יש את הצלעות, והאזורים השחורים שהם הריאות, מתחת לריאות יש את השרפות. ככה נראה צילום חזה תקין. באמצע אתם רואים צילום של ילד עם אסתמה. איך הוא שונה? הוא לא שונה בהרבה מהצילום הקודם, ולנו זה מאוד עוזר אם תבואו עם הצילומים בדיסק, כדי שנוכל לראות בעצם בעין שלנו על מה היה מדובר באותו ההתקף שמישהו קינה כנגיד דלקת ריאות. כי הצילום האמצעי שמדגים ריאות עם אסתמה הוא מראה בעיקר ניפוח יתר. מה זה ניפוח יתר? כשהסימפונות מתקבצות והאוויר קלו, יש לי יותר אוויר, יותר מדי אוויר בריאות, ולכן הריאות נראות שחורות יותר, השרפות שטוחות יותר, והמיצר עם הלב באמצע הוא יותר צר, כתוצאה מהלחץ של הריאות. בצד הימני יש מצב של ילד עם דלקת ריאות. ילד עם דלקת ריאות הוא עם תסנין מקומי, אתם רואים פה באונה הימנית באמצע,
שהאזור הזה הוא לא מעוברר, יש פה תסנין, יש פה נוזלים בתוך הרקמה הריאתית, והמצב הזה הוא מאוד שונה ממה שדיברנו. בואו נדבר קצת על עישון סביבתי. אז אני לא מגלה סוד גדול שעישון זה לא רצוי, לא לבן אדם בריא ולא לבן אדם, בטח לא לבן אדם מאסטמה. והרבה הורים משלים את עצמם, לצערי, אני צריך להגיד את זה בצורה ברורה, הרבה הורים משלים את עצמם בזה שהם כביכול מעשנים רק על המרפסת, וזה לא בדיוק מגיע לתוך הבית, והילד לא נושם את זה. אז זה לא נכון, כי הריח נשאר בבגדים, והריח נשאר בשיער ובנשימה, ואנחנו כרופאים אפילו מריחים הורים שמעשנים, עוד כשהם נכנסים בדלת, אז ברור שזה נכנס לריאה של הילד, ולעשן סביב ילד עם אסתמה או בעיה נשימתית אחרת, קודם כל על פי ה-WHO מעלה את הסיכוי למחלה נשימתית פי 2 בערך. אבל דבר שני, ואני קצת אסביר מה צריך לעבור לכם בראש כשאתם מעשנים סביב ילד עם אסתמה. ילד עם אסתמה, הראיתי לכם את התמונה של דרכי האוויר, זה בעצם כמו פצע פתוח. אם אני משפשף פצע פתוח כל הזמן, אין לו סיכוי להחלים. וזה מה שקורה, אתם לא רואים את זה, כי זה בפנים, אבל זה מה שקורה בדרכי אוויר של ילד עם אסתמה כשמעשנים סביבו. אז יש חשיבות מאוד מאוד גבוהה להימנע. לאחרונה, צצה מחלה חדשה, ששמה מופיע פה בשקף למטה, שנקראת E-Valley, E-Cigarette or Vaping Product Use Associated Lung Injury. מה זה הדבר הזה? אז כפי שאתם יודעים, התעשייה משקיעה הון עתק בפרסום של סיגריות אלקטרוניות, ומציגים את זה כביכול כמשהו אינוסנטי, שלא מזיק. אז זה לא נכון. קודם כל, רוב הסיגריות אלקטרוניות מכילות ניקוטין, החומר הזה שגורם להתמכרות, מחלות לב, שבץ ומחלות לא כיפיות אחרות. יש בקרב מתבגרים השפעה ברורה על המוח שמתבטא בהפרעות קשב ומצבי רוח משתנים, ובתרסיס שמשתמשים בו כדי להכניס אותו לסיגריה אלקטרונית יש כל מיני חומרים, חלקם מאוד מאוד מסוכנים, שיכולים לגרום אפילו למחלה הזאת, שהיא יכולה להיות מסכנת חיים, וראינו מתבגרים אחרי עישון אפילו חד פעמי של סיגריה אלקטרונית שהגיעו לטיפול נמרץ, ורשמתי לכם פה את החומרים שבפנים. בואו נדבר קצת על שאיפת גוף זר, מצב מאוד מאוד מסוכן, מסכן חיים, שניתן למניעה. וזה קורה בילדים קטנים לרוב, בין גיל שנה לשלוש שנים, כשההתפתחות המוטורית מתקדמת יותר מהר מאשר ההתפתחות השכלית, והם לא קולטים שאלות, יש דברים שלא כדאי כל כך לשים בפה, ובטח לא, אין להם את היכולת המוטורית לבלוע בצורה בשלה, אז הם משתנקים. ההשגחה מאוד מאוד חשובה, לא לרוץ תוך כדי אכילה, ולהחיק צעצועים קטנים ופיצוחים מילדים, סופר סופר חשוב. פה בצילום אתם רואים כביכול ילד ששאף לגו, והריאה השמאלית שלו, המנופחת יותר, היא בעצם לא מעוברת בגלל החסימה בתוך הסימפון, והלב מוסט ימינה. אני אראה לכם רגע שלוש סרטונים של ילד שהגיע אלינו עם חתיכת שקד, תקוע בתוך הסימפון, והסיבה שאני מראה לכם את זה, זה כדי שתראו כמה זה טכנית קשה. עכשיו, קחו בחשבון, זה מילימטרים בודדים שאנחנו מדברים, דרכי אוויר רחוקות של ילד קטן, אנחנו צריכים להיכנס בחדר ניתוח תחת הרדמה כללית. פה אנחנו עושים שימוש בקריאופרוב, שמדביקה בעצם את השקד בטיפ של הפרוב, ובעזרת ההדבקה אנחנו מושכים אותו החוצה, אחרי זה נכנסים פעם שנייה
עם סלסלה כדי לחלץ את החתיכה הזאת שאתם רואים שהיא גורמת לחסימה מלאה של הסימפון הזה. מצב מסכן חיים, פעולה מאוד מאתגרת שאנחנו עושים עם חברינו של אפוזנגרון תחת הרדמה עם מרדימים מאוד מיומנים שיש אצלנו בשניידר, אבל הפעולה הזאת היא לא פשוטה, מאתגרת טכנית, ואנחנו מאוד מאוד מבקשים שתשימו לב למנוע את המצב הזה בכל הכוח ולהחיק כל חפץ בכל עת מילד קטן כדי שלא נצטרך להגיע למקום הזה. אני עכשיו, אנחנו מתקרבים לסוף ההרצאה, אני אדבר ממש במהרה על שלוש מיתוסים נפוצים. המיתוס הראשון, מוצרי חלב מייצרים לך. אז לא נכון. זה התחושה הזמנית של לך, שלך שמחה בפה, שנוצרת מהחלב עצמו. החלב לא מייצר יותר לך, הגוף לא מייצר יותר לך כתוצאה משתיית חלב, והמיתוס הזה פשוט לא נכון. מה קורה כשאני יוצא לאוויר הקר, והרבה אנשים אומרים, וואלה, אתה הולך לחטוף דלקת ריאות כי אתה יוצא לאוויר הקר. אז זה לא נכון. דלקת ריאות נגרמת ממצבים של חשיפה לפתוגנים למיניהם, וירוסים, חיידקים, פטריות, כל מיני דברים האלה. יכול להיות שבצורה עקיפה מזג האוויר תורם, מזג אוויר קר, כי הווירוסים יותר יציבים בקור, ובחללים הסגורים אנחנו מדביקים אחד את השני יותר בקלות, כשהדלת והחלון לא פתוחים. וקור יכול לגרום להתקף אסתמטי, אבל זה בגלל הקור בילד אסתמטי, לא כי זה גורם לדלקות ריאה. והמניעה רשומה לכם פה. המיתוס השלישי שנדבר עליו בקצרה, זה שילדים עם אסתמה אסור להם לעשות פעילות גופנית. אז זה גם לא נכון. רצוי לעשות פעילות גופנית, כל אחד מאיתנו זקוק לפעילות גופנית, זה חלק עיקרי מאורח חיים בריא, ואפילו אולי מגן מפני אסתמה בזה שאני מחזק את מערכת החיסון שלי. אני כן צריך לייצר את התנאים הנכונים. לפעמים צריך לתת משאפים לפני זה, לפעמים צריך לעשות חימום הדרגתי ולמנוע חשיפה לדברים שאני יודע ש... גורמים לי להתקף אסתמה, ולשלוט במחלה בצורה טובה. לקראת הסוף אני אציג לכם את מרפאת הרספיטרק שלנו, המרפאה הווירטואלית. המצב ברוב העולם הוא ככה שילד עם אסתמה מגיע לרופא ריאות פעם ב... ובין לבין יכולים להיות כל מיני התקפים ושינויים במצבו, שלא תמיד אני יודע מה קורה. המצב הרצוי יותר, זה לספק שירות שהוא נגיש יותר, מעורב ויוזם, כי אנחנו יודעים שזיהוי מוקדם של החמרה באסתמה עוזר לי לקצר את התהליך ולהוריד את העוצמה שלו. אנחנו נעזרים בסנסורים ביתיים, שאתם רואים פה, שמאפשרים לנו לבדוק את המצב הנשימתי שלו במגוון פרמטרים, בעזרת שימוש בסנסורים של טייטו וספירומטר בבית. אנחנו בודקים בתדירות גבוהה את הילד, עושים שיחות בווידאו, לא מטריחים את המשפחה לבוא למרפאה, והכל מלווה במחקר. אצלנו יש מרחוק אפשרות לראות על דשבורד את המצב של כל הילדים במעקב, וכשאנחנו נכנסים עם פוקוס לכל ילד וילד, אנחנו יכולים לראות מה המצב שלו, בכל רגע נתון, מבלי להביא אותו למרפאה. אני, מפאת קוצר הזמן, אני לא אכנס לכל היתרונות של הדבר הזה. זה הצוות המוביל, חלק מהצוות, עובדים בזה משהו כמו 20 אנשים, ואנחנו מקווים שהמחקר הזה ימשיך להיות שירות בהמשך ויהיה נגיש ללקוחות שלנו. אם יש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים להיכנס לקבוצת הפייסבוק שלנו, שנקראת קחו נשימה, ומדובר בקבוצת תמיכה להורים לילדים עם אסתמה ובעיות נשימה, ומומחי שניידר יהיו לכם זמינים, ואנחנו ננסה לענות
על כל השאלות. עכשיו מגיע שלב השאלות, והעברתם לנו דרך הדוברות מספר שאלות. אני אנסה להתייחס לחלקם ולחסות על ידי כך עוד נושאים שלא יצא לנו לדבר עליהם. אז השאלה הראשונה שאני אקריא היא ככה. האם אפשר להסביר את מנגנון הפעולה של סינגולר ומה החסרונות של שימוש בו לאורך זמן? תופעה זו סייעה לנו מאוד בהפחתת התקפים ובעוצמתם אחרי ששימוש ממושך במשאפים לא סייע. מצוין. אז יש לצד סטרואידים עוד אפשרות לטפל באסטמה ולהביא לשליטה יותר טוב במצב הדלקתי. סינגולר היא תרופה אנטי דלקתית שעובדת במנגנון שונה מאשר סטרואידים. היא עובדת על לוקוטריין רספטור והיא אנטגוניסט לרצפטור הזאת. מה זה אומר? שזה חוסם בעצם את הקלטן שגורם לדלקת בתוך הריאות והסימפונות, ועל ידי כך עוזר להביא לשליטה באסטמה. מה הבעיה עם התרופה הזאת? היא פחות יעילה ברוב הילדים מאשר סטרואידים, לכן סטרואידים זה עדיין הקו הראשון. אבל אנחנו נעזרים בסינגולר כשאנחנו לא מצליחים להביא לשליטה עם הסטרואידים בלבד, ויש ילדים, אנחנו קשה לנו לפעמים לצפות מי זה יהיה, יש ילדים שמגיבים משום מה יותר טוב לסינגולר, וזה בשבילהם טיפול מצוין. יש תופעות לוואי, וה-FDA יצא עם הזרה מכמה שנים, שסינגולר יכול לגרום בעד 5% מהילדים לתופעות לוואי כמו כאבי ראש, כאבי בטן, ומה שיותר מעניין, אולי מפחיד, שינויי מצב רוח. דיכאון, התנהגות אגרסיבית, כל מיני שינויי מצב רוח, אפילו סיוטים. זה רק בקרב 5% של הילדים, ואם זה קורה, אפשר להפסיק את התרופה, ובדרך כלל תופעות הלוואי האלה נעלמות. איך כדאי לטפל בשיעולים לתינוק בין 4 חודשים, חוץ מאינלציות? יש היסטוריה של אסתמה של הילדות במשפחה. אוקיי, אז ילד בן 4 חודשים, קודם כל, אני צריך לקחת בחשבון אפשרויות נוספות למה ילד הזה משתעל. לא באופן אוטומטי אני יכול להבחן אותו כאסתמטי, למרות שיש לו סיפור משפחתי של אסתמה. יכול להיות שיש לו רעש נשימתי שמצביע על איזושהי חסימה בקנה למשל, אוקיי? הדבר הזה דורש בדיקה עם ברונכוסקופ בהרדמה כדי להבחן את המצב הזה. יכול להיות שיש לו כלי דם, נגיד, שלוחצים על הקנה ולכן יש עצבות. הדבר הזה דורש בירור, נגיד עם סיטי, שמאפשר לי לראות את כל בית החזה ביתר דיוק מאשר הצילום הפשוט מאפשר לי לראות. אז בגדול, ככל שהילד קטן יותר, לפני שאני שם עליו כותרת של אסתמה, אני צריך להשתכנע שלא פספסתי הבחנה אחרת. האם שימוש ממושך כ3 שנים במשאף פליקסוטייט יכול לגרום לתופעות לוואי? דיברנו על זה, גובה, השמנה וכולי, אז אני לא אתייחס לזה. כל פעם שאנחנו מפסיקים לאחר כחודש, חוזרים השיעולים, ואנו מקבלים הנחיות לחזור למשאף. יפה. אז פה מדובר בילד, אני לא יודע בן כמה או בת כמה הילד, שכל פעם שמפסיקים את הטיפול במשאפים, הוא הולך ומחמיר. המשאף שמדובר פה הוא פליקסוטייט. אז יש מגוון טיפולים באסתמה, לא רק פליקסוטייט, ויכול להיות שהילד נדרש, קודם כל, יכול להיות שהילד באמת נדרש לטיפול מניעתי באופן קבוע או ממושך, שגם את הילדים האלה אנחנו מנסים במהלך הקיץ להפסיק להם את הטיפול במשאפים בסטרואידים, כי בקיץ לרוב הם משתפרים, אבל אם האסתמה מאוד חמורה, ובאמת אני צריך הרבה טיפולים, אני יכול להוסיף נגיד טיפול כמו סינגולר כדי לחסוך בסטרואידים. יש גם טיפול בוונטולין שעובד לטווח ארוך, שאם אני מוסיף אותו אני יכול גם בעזרתו להוריד את המינוש של הסטרואידים, וככה לאזן את הילד לטווח ארוך. באסתמה קשה מאוד יש לי טיפולים ביולוגיים וכל מיני שלא ניכנס עכשיו,
שגם עוזרים לי לרוב הילדים להשיג שליטה טובה. אוקיי, שאלה הבאה. שלום, ביתי בת 7, אלרגיה לאגוזים וקיבי, אם יש קשר. אז כן, יש קשר, כמו שדיברנו. לאחר כל פעילות גופנית, מאוד משתעלת למשך כמה דקות, אוקיי? אז פה יש אינדיקציה שלאחר פעילות גופנית היא משתעלת. הלכנו לרופא ריאות שאמר שכשהיא משתעלת, ננסה לתת לה משף. אז קודם כל, אני הייתי מציע אולי לתת המשף לפני הפעילות הגופנית, ואולי באמצעות המניעה הזאת, ההרחבה של הסימפונות, יכול להיות שהיא תוכל לעשות את האימון מבלי להשתעל ומבלי שתהיה מוגבלת מהאסטמה שלה. אז השאלה ממשיכה, ניסינו לתת למשף, אך היא מתנגדת ובוכה. זה בעיה, אז דיברנו בהקשר של הדובי, צריך ללמד ילד, לפעמים זה דורש השקעה, לקחת את הטיפול, ילדה בת 7, אמור להיות יותר קל מתינוקות. האם קיימת בדיקת מאמץ יזומה, בה ניתן לבחון באמצעות מדדים מסוימים, האם יש אסתמה או בעיית נשמה אחרת, ולא רק לנסות בבית על הדרך, כביכול. יפה מאוד. אז זאת שאלה על תפקודי ריאות, שלא דיברנו הרבה במהלך ההרצאה, אז אני שמח על ההזדמנות קצת להרחיב על זה. אנחנו עושים תפקודי ריאה כדי להוכיח מצב של אסתמה. הילדה הזאת, בת 7, יכולה לעשות ספירומטריה, מה שקרה, הבדיקה הכי נפוצה, והיא יכולה לצאת תקינה. אבל אם היא מחמירה במאמץ, אני יכול לשים אותה על מסילה, במעבדה שלנו, נגיד, בתפקודי ריאה, שים אותה על מסילה, לתת לה לרוץ, ואז לבדוק עוד פעם, לתת לה עוד פעם לשאוף את תוך המכונה, ולמדוד פעם שנייה את זרימות האוויר. אם יש לי ירידה מסוימת, ואחרי זה, כמו שאמרנו, הפיכות על ידי מרחיבי סימפונות, אז הוכחתי באמת מספרית שיש לה מה שנקרא exercise induced asthma, ואם גם הבדיקה הזאת שלילית, אני יכול גם לתת לה תיגר על ידי חומר שנקרא מטחולין, שמגרה את דרכי האוויר, והרבה פעמים גורם לירידה זמנית של זרימות האוויר, נותן ונטולין, הוכחתי הפיכות, ועוד פעם הוכחתי אסתמה. אנחנו לקראת סוף הוובינר, בואו נבחר לכם, נראה אם יש עוד שאלה שהגיעה עכשיו מהקהל. שנייה אחת. אוקיי, בזמן התקף של ילד, מתי רצוי להזמין אמבולנס ומתי לקחת לבד למיון? שאלה קשה. תלוי אולי, קודם כל, איפה אתם גרים וכמה זמן לוקח לאמבולנס להגיע. היתרון של האמבולנס הוא שהוא מצויד בחמצן ויכול לתת טיפול אולי יותר יעיל בזמן של התקף קשה. אבל אם יש לכם ילד עם התקף קשה בבית, מה שחשוב זה להתחיל לטפל בו במינונים גבוהים של משפים, אוקיי? אז אני יכול, בהתקף קשה אני אומר, ובדרך לבית חולים, אני יכול לתת גם 4, גם 6, גם 8, ולפעמים גם 10 לחיצות של ונטולין, אם אני מול ילד שלא נושם, אוקיי? והאמבולנס בדרך. אל תעשו את זה בדרך קבע, אבל לפעמים זה מה שצריך. בוא נראה אם יש עוד שאלות. אוקיי. נראה לי שזהו. גם סיימנו עם הזמן. אני מודה לכם מאוד על ההשתתפות, ושוב מזכיר את קבוצת הפייסבוק שלנו. אם יהיו עוד שאלות, אנחנו זמינים ונשמח לעזור לכם. ערב טוב, ושוב תודה.